אז רגע נסכם את כל הנושא הזה של הכיורים הבנויים. חשוב כן להחליט על הדבר הזה יחסית מבעוד מועד, כדי להיערך לזה בהתאם. למשל, להחליט על הגובה של הכיור שאנחנו רוצים, כי בהתאם לזה אנחנו נתכנן את הנגרות אם מדובר בחדרי רחצה. אם אנחנו במטבח, אז מן הסתם אם אנחנו רוצים כיור בנוי מהשיש, אנחנו צריכים גם לידע את ספק השיש, אנחנו צריכים לעשות הכנות מתאימות, כדי שלא יהיה חלילה סדקים או שברים, במידה ונגיד יש לנו תוכן השפעה שיכול להזיז את כל העסק הזה. ואם אנחנו רוצים כיור בגודל מסוים, או עם איזשהו משטח חיתוך או משטח חיבוש כלים מסוים, אנחנו צריכים כמובן להעריך לדבר הזה. כן, כמו שאמרתי, יש פה עלויות, שגם אותם כדאי לקחת בחשבון. אם אתם שואלים אותי, זה כמובן הדבר הכי יפה, הכי מהמם והמראה המושלם שאפשר לייצר. אז הייתי מציעה כן להכניס את זה כחלק מהתקציב שלנו של הנגרות ושל השיש. באמת אנחנו גם מרוויחים פה דבר שהוא פרקטי מאוד, מבחינת הניקיון, מבחינת נוחות עבודה, וגם אנחנו מייצרים לנו מראה מאוד מאוד אסתטי, נקי, המשכי, מאמן.